מעל 200 תקיפות של צה"ל ברצועה נרשמו מאז החל מבצע עמוד ענן. חיל האוויר תוקף מצבורי רקטות, פוגע בחוליות ירי ומנסה לשבש ככל האפשר את פעילות הזרוע הצבאית של חמאס. والاحتلال وحده من يتحمل المسؤوليه الكامله عن هذه الحرب المفتوحه التي بداها ولا يملك قرار انهائها لانه مرهون بالثمن الذي سوف يتكبده الاحتلال الصهيوني على يد كتائب القسام. מנהיגי ודוברי עזדין אל-קסאם איימו אתמול לשרוף את ערי ישראל, לבצע פיגועי איכות ולירות טילי פאג'ר לעבר מרכז הארץ. זאת למרות שגורמים מדיניים טוענים שמערך הפאג'ר חוסל במכה הראשונה אתמול. אבל היום מפרסמים בחמאס את הסרטון הבא. על פי חמאס, הסרטון הזה מתעד לכאורה שיגור של רקטת פאג'ר 5 שהייתה מיועדת לפגוע לטענתם בתל אביב. בשעות הערב הסרטון המפוברק הזה הפך למציאות. يا اهل فلسطين يا اهل غزه العظماء قاتلوا عن قوس واحده. כדי לפצח את מערכת כיפת ברזל ניסו היום בחמאס לשגר מספר רב של רקטות ליעד אחד. זאת כדי להקשות על מערכת ההגנה הישראלית. ובמקביל, נערכה היום בבוקר הלווייתו של אחמד ג'אברי, ראש הזרוע הצבאית שחוסל אתמול. אלפים השתתפו בהלוויה ללא נוכחות של גורם בכיר בחמאס מחשש לחיסול נוסף. נוכח ההתפתחויות ברצועה, מבטל אבו מאזן את המשך ביקורו בשוויץ. אנחנו דוד אטלאק סווריך וקיים הג'ש הישראלי בעמליית عسكريه من خلال الطيران او الدبابات او المدفعيه او غيرها. بالنتيجه نحن ايضا ضد قتل المدنيين الفلسطينيين والاسرائيليين. بخيري الرشوت معشيمين ات اسرائيل باופן اخرات. لا عم بصير في غزه جريمه بحق الشعب الفلسطيني عدوان دائم وهذا يعني من سياسه اسرائيل الدائمه انها دائما وابدا تكون هي المعتديه على شعبنا الفلسطيني. אבל החזרה של ابو مازن היא לא יותר מסמלית. מי שבאמת מעורב במה שקורה ברצועה הוא הצד המצרי. اتصلت فجر اليوم قبل الفجر بقليل بالرئيس الامريكي اوباما وجرى بيننا حديث حول لا بد وان يقف هذا العدوان والا يتكرر والسلام والامن في المنطقه يتحقق للجميع بعدم العدوان عدم ارتكاب مثل هذه الافعال بالقتل واراقه الدماء. المصريين دورشين ديون دخوف بمؤتمر הביטחון של האום. החשש מכניסה ישראלית קרקעית מביא את מורסי לשגר מחר את ראש ממשלת מצרים יחד עם משלחת של שרים לרצועת עזה. על ידי התרגיל הזה במרכאות כפולות, מצרים מנסה למנוע מישראל להעביר הילוך ולהיכנס קרקעית לרצועה, וגם אולי לתת לחמאס כרטיס יציאה לעבר הפסקת אש.